ולפני סיום, משהו חביב על רכבת ישראל. אם את או אתה נוסעים ברכבת ורוצים על הדרך לנצל את הזמן לשיחה עם בורא עולם, מעכשיו רציף 2 מחכה לכם. אריאל ברמן יצא לטייל וגם התפלל ברכבת ישראל. קרה לכם שאיחרתם לעבודה בגלל תפילת שחרית שהתארכה לה? לא עוד. המניין הבא יוצא מרציף מספר 2 ב-6:40 בדיוק. זה למעשה בית הכנסת היחיד בעולם כנראה שהוא על גלגלים. זה גם בית כנסת וגם בית מדרש. בתור הגבאי של הבית כנסת, אתה בטח גאה בכמות האנשים, כי זו כמות שלא מביישת אפילו לא את איצקוביץ'. ממש גאה בזה שכשהתחלנו את המניין לפני כמה שנים, לפני בערך 5 שנים, אנחנו היינו בקושי 10 אנשים לעשות מניין, ועכשיו בלי עין הרע אתם רואים בין 30 ל-40 איש כל יום. וזה רק מניין אחד, ויש יותר. מתוך 3 רכבות. וואה, אני רואה שיש פה את כל הסממנים של בית כנסת, אפילו קופת צדקה מישהו עבר ויתרים. יש כל מיני רעיונות, חשבו על ברית מילה ורכבת, אמרו שזה עד... זה בעייתי כבר. זה כבר בעייתי, אבל... ישנם ימים ללא מרגוע. בדרך כלל שהבאי הרבה ילדים והרבה אנשים באים, ורואים את הנוף הזה ונתבלים, אמנם זה לא ככה בזמן, אבל... כשרואים את הנוף הזה, זה קצת מרגיע. לפחות אנחנו מנצלים את הזמן הזה של שעה ומשהו, של נסיעה, כדי שנגיע בזמן גם לעבודה. כשבאתם להנהלת הרכבת ואמרתם להם, אנחנו רוצים להקים בית כנסת בקרון האחרון. זה לא בנו בבקשה, אנחנו התחלנו להתפלל, וזהו. זאת אומרת, עד היום לא הגיעה פנייה רשמית להנהלת הרכבת. אני חושב שלא. אוקיי, אז בואו נפנה אליהם, מנהלי הרכבת, זה הזמן לבקש את האישור שלכם. להקים פה בית כנסת, בתוך הרכבת. אוקיי, מקווה שהם יקבלו את האישור, אחרת אנחנו בבעיה, לא? לא, בואו נבקש אפילו את האישור, כי אין צורך לבקש. רק תפילה אשא, כלי, כלי, שהשמש תעבור עליי. פה אין מחלוקות, פה יש אשכנזים, ספרדים, ליטאים, כיפות סרוגות. ואיזה נוסח, איזה נוסח באמת מתפללים? שליח ציבור שעולה, עושה לפי הנוסח שלו. כשאני שאלתי איך זה עובד, אז אמרו לי, אחרי התחנה הזאת אז מתחילים את זה, ואחרי התחנה הזאת מתחילים את זה, ואחרי, זאת אומרת, אתם מתוזמנים לפי הזירות, לא? בכיוון חזור, בערב, יש מנחה, ובחורף יש מעריב, זה תמיד מתחיל מיד אחרי התחנה של רמלה. אבל כעיקרון אנחנו מתחילים מבית שמש, יש גם עניין של הירושלמים שמתחילים מירושלים, אבל בשני וחמישי כולם מתפללים ביחד בגלל הספר תורה. אבל כעיקרון מתחילים מיד אחרי היציאה מבית שמש, ומסיימים מתי שמסיימים. עזרת נשים חסר פה. מה, כי אני רואה שיש פה הרבה אנשים שמצטופפים. כן, אם זה בית כנסת שלא רשמי, אז לא צריכים מחיצה לעזרת נשים. אוקיי. נשים יכולות להצטרף, כמובן לא באופן של חזן, אבל אפשר להניס. זאת אומרת, אף אישה שתבוא להתפלל פה לא יזרקו אותה. כמה זמן אתה מתפלל במניין הזה? 5 שנים. ואיך זה ביחס למניינים אחרים שאתה רגיל להתפלל בהם? זה הבית כנסת שלי. זה הבית כנסת. גם לומדים פה, וגם יש לנו פה הרבה פעמים שאנשים עושים את האורח צייט שלהם, מביאים את הכיבוד, מביאים גם כן, יש אנשים שעושים את סיום הסכת, גם עושים פה עם כיבוד. בר מצווה כבר חגגתם פה למישהו? לא, הלוואי שאין, כן, אנחנו, אולי תהיית מכיר, אנחנו נזמין אחד לבר מצווה. אוקיי, אז מי שמעוניין, בר מצוות, פה יש ספר תורה, יש הכל, הכל פה, כיבוד על חשבון הבית כנסת. לא, על חשבון. על חשבון? גם הסוכריות וכאלה. בסדר. אוקיי, סגרנו דיל. בוקר טוב, תחנה הקרובה של תל אביב להגנה. נוסעים לנתב"ג ומודיעין. יחליפו רכבת בתחנה הקרובה. בהמשך יום נעים. תפילה עשרה, רק תפילה. 8:15 הבוקר, הגענו לתל אביב. אנחנו אחרי תפילת שחרית. אפשר להתחיל את יום העבודה. תפילה עשרה.
כן, זהו, אפשר להתפלל וגם לטייל ברכבת ישראל. ניסינו הערב לסכם עוד שנה שחלפה, עוד מעט ראש השנה ויום הכיפורים, ואיתם התפילה והתקווה של כולנו שגלעד שליט יחזור כבר הביתה, ושתהיה זו שנה טובה יותר, שנה שאין בה אלימות ומחלוקת, שנה של אחדות, של בשורות טובות ושל הרבה גשם. לכולכם ערב טוב, שבוע טוב ושנה טובה.